מוסך, מוסך אנחנו צריכים. מה יהיה? נראה לי שהפעם יונתן לא תהיה ברירה. לעבוד, אין מה לעשות בו. יגאל, למה שבאמת צריכים לעבוד, אז ציפי לא מגיעה? תגיד, לא חסר לנו מספיק צרות. מה העניין? הופה! הופה! עכשיו נזכרתי, אתם מהופה היי! אתם פשוט נפלתם עלינו משמיים, אתם תצילו את ההופעה. איזו הופעה? מה, אתם לא יודעים? חצי יובל אספסת, באמת. אספסת. תגידי, אם אנחנו נופיע, את מוציאה אותנו מהעבודה הזאת? איזו שאלה, יש לי אישור